שם הריקוד נדוניה, ריקוד של שמולי גוברי, ושם השיר זה דן ודנה. משהו כזה, דן ודנה, דן משהו. פנים למרכז, אחיזה גבוהה. צעדה תימנית בימין, צעדה תימנית בשמאל, כפיפה לפנים וחזור, שבע ספירות בלבד. שמאל אותו דבר, ימין, חמש, שש, שבע. צ'ה צ'ה צ'ה, כפיפה לפנים, צ'ה צ'ה צ'ה, כפיפה לפנים, וחוזר כל הקטע שנית. בוא נעשה עד לפה. ימין, החל ו... מין שתיים שלוש, שמאל שתיים שלוש, חמש, שש, שבע, שמאל וימין, חמש, שש, נכנסים, צ'ה צ'ה צ'ה, כפוף, צ'ה צ'ה צ'ה, כפוף. החלק חוזר שנית עם שינוי קל, ימין שתיים שלוש, שמאל שתיים שלוש, הצידה לאחור, פנייה, שמאל שתיים שלוש, ימין שתיים שלוש, צידה לאחור, פנייה, ושוב נכנסים, צ'ה צ'ה סיכול, צ'ה צ'ה סיכול. פנים למרכז בסיום. נחבר את החלק הראשון עם השני, זה כל החלק הראשון. ימין, החל ו... 1, 2, 3, 1, 2, 3, 5, 6, 7, שמאל. ימין, 5, 6, 7, צ'ה צ'ה צ'ה, שמאל. צ'ה צ'ה צ'ה, ימין. פנים למרכז, 1 ו-2, הצידה לאחור גב. 1 ו-2, הצידה לאחור פנים. צ'ה צ'ה צ'ה, סיכול. צ'ה צ'ה צ'ה, פנים למרכז. אנחנו ממשיכים להתקדם חלק שני. פתח סקל נמוך עם צרדה, פתח סקל גבוה עם צרדה, מסתובבים ימינה בצ'ה צ'ה צ'ה, כפיפה בשמאל לאחור, צ'ה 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 למרכז בשמאל, כתף ימין מופנית למרכז, מכה על הברכיים, סיבוב של הידיים, ומחייה כשעולים על קרית הרגליים, מחייה בגובה הראש. אני אעשה את זה ברציפות, יש לנו 1, 2, 3, 4, צ'ה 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 אחורה וצ'ה צ'ה צ'ה, 1 ו-2 ועלייה מחייה בגובה הראש. מפה יש לנו צרדה, משקל שמאלה, ימינה, צ'ה צ'ה בשמאל ופונים שמאלה בשתי פסיעות. אנחנו נעשה ביחד את החלק השני. פתח סקל נמוך, החל ו... פתח צרדה נמוך, פתח צרדה גבוה, צ'ה צ'ה צ'ה, שמאל לאחור וצ'ה צ'ה צ'ה, 1 ו-2 ועלייה עם מחייה, משקל משקל, צ'ה צ'ה צ'ה, תת ו-2, חוזר שנית, צ'ה צ'ה צ'ה, שמאל לאחור וצ'ה צ'ה צ'ה, 1 ו-2 ועלה, מצד לצד, צ'ה צ'ה צ'ה, 1 ו-2, סיום, חלק שישי, פתח סקל צעדה תימנית צימוד צימוד ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש ושש ואחת, אחת לפנים והריקוד מתחיל מההתחלה, נעשה את החלק השלישי, פתח סקל, החל ופתח סקל צעדה צימודים חמש ושש ופתח צעדה צימודים חמש וסיום ואחת לאחור, אחת לפנים והריקוד מתחיל מההתחלה עם המוזיקה נדוניה. No.